הולכת ברחוב בכלל. מה, את מפחד שיאנסו אותך? אתה יוצא מהבית. ואז ממש נהיות לי כמו קביעות כאלה מתחת לאף. מה זה כמו קביעות? תראו אותי. קביעות מתחת לאף. ואתה זה אותם. אנחנו רואים ערבים, הם נראים כמוך. תסמן אותם, מצלי שפה. אם הוא רואה כאילו מישהו, אם מישהו עובר מולו בכביש, הוא עובר את הצד השני. אני לא אוהב מוסלמים, אבל... ערבי יהודים. ערבי יהודים, תוכר. מי האנשים הכי אלימים? לא מסתכל בזה שאמרו לי שאני בן של... מי האנשים הכי אלימים בערבי? ערבים. ערבים מוסלמים וערבים יהודים. פייסית כאילו. יופי, עידו תשמור את זה להרצאות שלך. כן, זה טוב. חשיפה של אלירן טל של ערוץ 20, עידן אבן פז, רכז פעילות חינוכית של שוברים שתיקה, הוקלט בסתר על ידי פעיל ארגון עד כאן. בין היתר הם נשאלים, כמו שראיתם, מי הכי אלימים בארץ, הוא נהיה ערבים מוסלמים וערבים יהודים, ערבי יהודי אותו חרא. ערבי יהודי אותו חרא? אותו דבר, ערבי זה ערבי, לא? אבל תקשיב, אין לי באמת, אין לי אלא להתפעל מזה שהדברים, ולא אכפת לי ארי בצחוק או לא בצחוק, שהדברים יוצאים מפיהם של חברים בארגון של זכויות אדם. אין מה להגיד, הדבר מעיד על עצמו. הצביעות, כולם עם מטרה אחת. בעת אם הם יגידו, אם למשל, אני אומר, הקלטות לא רואות את הפרסום וכו', אולי דיברנו, השתעשענו. השתעשעתם? אני גם שאני משתעשעת, אני לא נשמעת ככה. מה שאתה חושב, מה שאתה חושב ברצינות, אתה חושב שאתה משתעשע, ואתה יודע מה, כשאתה בתפקיד כזה, בארגון כזה, סתום את הפה שלך. אני דרך אגב, דווקא רואה את הצד החיובי שבזה. כן, בצד החיובי שבזה. נפלא בעיניי שבארגוני זכויות אדם כאלה, לא כל שכן בשוברים שתיקה, יש אנשים שהם לא ליברליים, פרוגרסיביים, עיוורים, אנשים שפותחים את עיניהם נוכח הבדלים מהותיים בין עדות מסוימות. עכשיו, זה, אני כמובן אוהב את אחינו בני עדות המזרח, אבל א' הוא אמר את זה, א' הוא אמר את זה בצחוק, אבל תעשה מחקר, תעשה מחקר מרוב עברייני האלימות, יש גם הרבה רוסים, כן, בבתי הסוהר, ולחלוטין זה לא גנטית, כן, וב' זה נאמר חצי בצחוק בדחקה, מה מצאתם פה? בדרך אגב, מה אני מתפלא שהוא מדבר נגד ערבים מוסלמים? סליחה, מאלה שידבר נגד ערבים יהודים, אבל נגד ערבים מוסלמים, מידד. אם זה לא גנטי, למה אתה מציין את זה ככה, שבתי הכל זה לא גנטי. להפך, על מנת לשפר את המצב ושתהיה פה חברה צודקת ושוויונית, שזה לא יהיה ככה. או שכולם יהיו בכלא. בגלל זה אני מייצא. תודה רבה. אני לא סובלת ארגונים שמגנים על החלש. ברגע שמישהו מחליט שמישהו אחר הוא חלש והוא מגן עליו, זה מה שיוצא החוצה. ישבתי פעם בישיבה של פמיניסטיות רדיקליות. לא שיש דבר כזה, כי כולנו פמיניסטיות טובות, נכון, ניבל? לא. כן, לא, אבל השיחה שהם ניהלו על כוכבות זמר מסוימות ואיך שהן נראות, אנשים שהם בחבר'ה ונשים שלא בחבר'ה, נשים שיש להם שיער אפור ויודעות קוראות את הטקסט הנכונים, ונשים שלא קוראות את הטקסטים הנכונים. השיחה הייתה כל כך מגעילה ומסריחה שצודקת ענבל, בן אדם שעובד בארגון כזה, עדיף שיפתח אלרגיה גבוהה ומהר לצביעות. אתה לא יכול להוציא טקסטים כאלה מהפה אם אתה עובד בארגון כזה. היא צודקת. ערבים יהודים, ערבים מוסלמים, אלימים, אותו חרא. אני פה ואני אלימה. קלמן. קלמן. אני אצטרף לארי. אני לא יודע, לא מכיר את האיש ולא יודע אם זה נאמר באומור או לא, אבל אני יודע שכשמצלמות מחובות, הרבה מקומות, מנהלים שיחות, אתה יודע, דברים יוצאים. אני אקליט אותך מהיום. אני... זה לא משעשע. בוא נגיד את זה ככה. אני מוצא בפעילות של שוברים שתיקה דברים מזעזעים יותר מזה. כן, כן, אני מסכים.